אני מצלמת את הטיול הזה, ואנחנו גם נעשה ממנו כתבה אחרי זה לערוץ הקהילתי, ויכול להיות שנראיין אנשים במשך היום. תרגישו ממש נוח עם המצלמה. אז מה שהם מספרים על עצמם, מה זה בדואי בכלל? מה זה בדואי? אתם יודעים מה זה בדואי? הם מגדירים את עצמם, יש סיפור אגדה שמספרים על עצמם, סיפור מאוד מאוד יפה. הם אומרים שכשאלוהים ברא את העולם, הוא לקח חץ, ומהחץ הוא ברא את הסוס. סוס הוא מהיר וזריז כמו חץ שלוח. לקח ענן גדול שמביא ברכה כמו העננים האלה שיש היום בשמיים, וברא מהענן את הגמל. הגמל גדול, כבד, ומביא ברכה, הרי זה ספינת המדבר של הבדואים. הוא לקח אלוהים את הרוח בהרים, ומהרוח הוא ברא את הבדואי, שהוא כזה חופשי ונודד כמו הרוח בהרים. והנה הבדואים נאחזו באדמתם, הפכו להיות גם קצת פלאחים ונודדים, והם כבר לא נודדים כמו הרוח בהרים. בעיות רבות זה יצר להם בנשמתם, אבל הם הלכו עם הקדמה. והבדואים הכי מתקדמים בארץ ישראל זה הבדואים האלה שגרים פה באזור של נחל ציפורי. ולמה? כי החיכוך עם החברה המודרנית, החברה היהודית, בסופו של דבר הביא גם אליהם את הקדמה. אספו אותם, יצרו להם כפרים, בכפרים יישבו אותם, יש להם בתי ספר, יש להם תשתית, יש להם חנויות. קוראים אליהם בעלי, בן תושב בזרזיר. שבט אליהם משרתים בצה"ל מן 48 עד היום, גם בזמן הבלמ"ח. זה משרתים בצבא, משרתו מספיק ומשרתים עדיין. אני גם בנציני של צה"ל, שהתגייסתי בשנת 61 לסיירת שקד. ואני השתחררתי גם ב-81 לצה"ל. ויש לי גם הבנים שלי בצבא, ויש נכי צה"ל. וכאן, בגוש הקטן הזה, בזרזיר, המשפחה שלי, נפלו 13 חיילים בצפון, בלבנון. עכשיו, איך אני הגעתי לצמחים? זה כל שבט בדואים, יש ביניהם מרבים בצמחים. ואז אבא שלי ודוד היו מרבים בצמחים בזמן הבריטים. כשהייתי קטן, הייתי עוזר להם להרבה מחלות, שולחים אותי להרבה מקומות להביא להם צמחים, להסתכל על איך מעבירים מחלות קשות במקום. עכשיו, כשהייתי שומע מאבא ודוד על הנוזל הזה, מה שאתם רואים, את הנוזל הזה שהגיע את העולם. והוא אנשים מן כל הארץ. זה שקוראים לו רוח הכליה. רוח הכליה זה נשימה של הכליה. עשית תנועה ויצא ממקום? לא.
שיח חבל יש פה, לא מספיק לחקור, אלא גם צריך לסייר על מנת שמיים לא יחלחלו ויבריחו. עכשיו, אנשי ציפורי ניצלו קו שבר טבעי שהיה פה, צדק שהיה פה, בין שני סוגי גיר. גיר רך שנקרא סנון, בתקופת הסנון זה קרטון רך שאפשר לחרוץ אותו עם הציפורן כמו שדיברנו בגבעות של שפרעם אלונים, וגיר מאוד מאוד קשה, בחיבור בין שני סוגי הגיר היה קו שבר שהם פשוט העמיקו בו, תייחו אותו והובילו לכאן את המים דרך העמוד. עכשיו המאגר הזה היה מתמלא בוודאי כיוון שהשפיעה של המעיינות האלה היא אחידה.